היי יואנה, מה שלומכם? בואו נסיר את הרטייה ותראה לי איך היית פעם. כמה זמן היית עם רטייה? אז קנטינה. ולא אהבת? לא אהבתי. למה? כי חושבים שזה מוזר. מי חושבים? הילדים. קורב לי בנשמה כל בוקר שהייתי יודעת שילדה שלי צריכה להיות עם הדבר הזה. זה לא נעים. עם זה אין לו בעיה, אין ויכוחים, אין מלחמות, תשים, אל תוריד, אל... הוא אוהב מאוד לראות את הסרטים פה, לפעמים הוא רואה אפילו שתי סרטים ביום. כך כבר מתבצע הטיפול. הילד צופה בסרט, בכל סרט שהוא רוצה, עם משקפיים מיוחדים שהם מותאמים אישית לעיניו, כלומר, לעין העצלה ולעין החזקה. הטכנולוגיה עוקבת אחרי כל תזוזה של העין החזקה ומטשטשת את התמונה, ולכן המוח יפנה לעין העצלה כדי לקבל תמונה ברורה. הילד, אגב, כלל לא מבחין בתשטוש.